מצבים שבהם אני שומעת פחות, אבל הרבה אנשים מדברים ממש הרבה, מדברים מלא דיבורים, דוגמה בקניון שיש מלא רעשים. מצבים שאני שומעת בהם סביר או יותר ממה שאני אמורה לשמוע, זה מתי שאנחנו קבוצה קטנה או שאנחנו מדברים בשקט. החברות שלי היום ממש עוזרות לי ומבינות אותי, הן מבינות שאין כזה בן אדם מושלם. לפעמים הן מדגישות את השפתיים, למרות שזה קצת מעצבן אותי, אבל זה בסדר, זה עוזר לי בסך הכל. וזה ממש לא אותו דבר כמו שהיה בבית ספר הקודם, עכשיו זה הרבה יותר טוב. בבית ספר הקודם הם להגו עליי ולא כזה הבינו. הם הבינו את זה כצורה כאילו אתה משהו שיש לו בעיה או משהו כזה. סיפור שהיה בדבר קודם של בית ספר אחד, אז זה שכאילו, אני לא יודעת אם זה בגלל זה, אבל הם הציגו לי וקראו לי אוזן גדולה וכל מיני דברים כאלה, רק בגלל משהו. הבנות האלה, אז כאילו היינו קצת, אז הם דיברו בהדגשת שפתיים כזה. זה לא נעים, כאילו באמת, רציתי להיבלה באדמה, כי זה לא נעים לשסום עליי, שכולם שמים לב אליי, אני לא רוצה להיות במרכז הבמה. כוס. קצר. צלחת. ארוך. צלחת. קצר. צלחת. רגע, תחתנו. כל אחד יש, גם אם הוא לא שומע, יש לו תכונה, כמה תכונות אפילו יותר טובות מהאחרים. וזהו, זה כל מה שיש לי לומר לכם.